ממש בקרוב הגיעו עשרות ניצולי שואה לחדר האוכל הזה לציין את חג הפסח ולעשות ליל סדר כמו שצריך. כולם מתרגשים לליל הסדר הזה, גם אנחנו, גם ניצולי השואה. תודה רבה. תודה רבה, תודה רבה. חג שמח. חג שמח. יעשה שלום. יעשה שלום. שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום. רוצה להגיד תודה רבה לקבוצה הזאת, אנחנו היו שלושה ימים נהדרים וקבוצה טובה מאוד, ותודה, תודה, תודה. זה משמח את הנשמה. נכון, אני מסכימה. לא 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 לא. תודה רבה ללילה סדר, זה היה מאוד נחמד, זה היה ממש, אנחנו הייתם במשפחה, ובאמת זה תודה רבה ללב נעמי, תודה רבה מכל הלב שלי ומכל הלב אנשים שלנו. הדבר הגדול הזה והמרגש הזה קורה בזכות התרומות שלכם, בזכות פתיחת הלב והתמיכה הרבה שאנחנו מקבלים מכם, אז תודה רבה, לא יכולנו לעשות את זה בלעדיכם.